שלום לכם תלמידים ותלמידות, איזה כיף שאתם פה, מה שלומכם היום? לי קוראים אביבית ואני מורה לעברית בבית הספר היסודי ירושלים שבבת ים. אני מאוד מתרגשת להיות איתכם כאן היום בשיעור עברית. אז מה נלמד היום? היום אנחנו נקרא טקסט מידעי, ואנחנו קודם כל נשאר בעזרת הכותרת את תוכן הטקסט. אחר כך אנחנו נאתר פרטי מידע מהטקסט, נשווה ביניהם, ונארגן את המידע שאספנו בטבלה. בסוף אנחנו נסיק מסקנות. אז מה אתם צריכים לשיעור? כמו שאתם ודאי יודעים, אתם צריכים דף או מחברת עברית, עיפרון, ומי שיש לו בבית את המקראה של צועדים בדרך המילים לכיתה ד' יכול להביא אותה לשיעור, אבל ממש לא חובה. גם אם אין לכם את המקראה, כל הטקסט יופיע בשיעור שלנו במצגת. ניתן לכם כמה שניות להתארגן ונתחיל. מעולה, מוכנים? אז נתחיל ילדים. היום אנחנו נלמד טקסט שנקרא משפחתיות בקרב בעלי הכנף. לפני שנקרא, אנחנו ננסה לשער באמצעות הכותרת מה יהיה בטקסט שלנו. בואו נתחיל מהמילים בעלי הכנף. מה הם בכלל בעלי כנף? ובכן ילדים, אני בטוחה שאתם יודעים שבעלי כנף הוא כינוי למשפחת העופות. הם קיבלו את הכינוי הזה בגלל שהאיבר הכי בולט אצלהם בגוף הוא הכנף, כנפיים. יש עוד בעלי חיים שיש להם כנפיים, אבל אנחנו לא מכנים אותם בעלי כנף, כמו חרקים למשל. בטבע יש הרבה סוגים של בעלי כנף. יש ציפורי שיר, יש עופות דורסים, יש תרנגולים. והאם אתם מכירים את בעלי הכנף המופיעים בתמונות? אתם יודעים איך קוראים להם? אלו הם ברבורים, ילדים, וזו יקוקיה. ואלו הם בעלי הכנף שנתמקד בהם בטקסט שלנו היום. מה לגבי המילה בקרב, ילדים? משפחתיות בקרב בעלי הכנף. האם תוכלו לשער מה פירוש המילה הזו? אולי תנסו לחשוב איזו מילה אתם יכולים לומר במקום המילה בקרב, כדי שהכותרת עדיין תשמור על המשמעות שלה. קחו לכם כמה שניות לחשיבה. מעולה. אני אספר לכם מה אני חשבתי. במקום המילה בקרב, אפשר אולי לומר בתוך קבוצת. משפחתיות בתוך קבוצת בעלי הכנף. בואו רגע נחשוב בכלל, מהי משפחתיות? ואיך היא נוצרת? אז משפחתיות נגזרת מתוך המילה משפחה, והיא מתארת את יחסי הקרבה שיש בתוך המשפחה בין בני המשפחה. אבל שימו לב ילדים, המילה הזו כתובה במרכאות. למה הכותב בחר לכתוב את המילה משפחתיות במרכאות? ובכן, משפחתיות ילדים היא לא באמת קיימת אצל בעלי החיים. משפחתיות היא מושג שהוא קיים אצל בני אדם. לפעמים אנחנו משתמשים במושגים מעולמם של בני האדם כדי להבין תופעות ותהליכים בעולם של בעלי החיים. ולכן הכותב שלנו מרמז לנו באמצעות המרכאות שלא מדובר באמת במשפחה או משפחתיות, אלא בכאילו. אוקיי, אז היום נדבר על משפחתיות של ברבורים וקוקיה. מוכנים להתחיל? אז איזה סוגי משפחות קיימים בכלל אצל בעלי חיים? קחו לכם עכשיו שתי דקות. קראו את הקטע הראשון של הטקסט שלנו וכתבו לכם איזה סוגי משפחות אתם מזהים שקיימים אצל בעלי חיים מתוך הקטע. מוכנים? בהצלחה.
חזרנו ילדים. אז בואו נקרא עכשיו ביחד את הקטע ונזהה את הסוגים השונים של המשפחות. משפחתיות בקרב בעלי הכנף. אצל בעלי החיים מצויים סוגים שונים של משפחות. משפחות שהן להקה, הכוללת זכר אחד, נקבות אחדות וגורים, כמו אצל האריות. משפחות שחברות בה רק נקבות וצאצאיהן, כמו אצל הפילים. משפחות שרק הנקבה מגדלת את גוריה, כמו הנמרה. ומשפחות שיש להם בן זוג קבוע, והנאמנות בין בני הזוג היא לכל חייהם, כמו אצל הברבורים. ובכן ילדים, הבחנו כאן בעצם בשלושה סוגים של משפחות אצל בעלי חיים. יש משפחות שחיות בלהקה, יש משפחות שרק הנקבה מגדלת את הצאצאים, ויש משפחות שחיות בזוגיות. איזה סוג משפחה יש לברבורים לפי הקטע? נכון, לברבורים יש חיים זוגיים. הם בעצם פוגשים את בן הזוג וחיים איתו לכל חייהם ביחד. בואו עכשיו קצת נעמיק ונכיר את השלבים בהקמת המשפחה של הברבורים. לפני עונת הכינון, בני הזוג רוקדים את ריקוד החיזור. הם בונים קן שצורתו חרוט בפינה נסתרת בין קנים סמוך לשפת המים. הקן בנוי מצמחים מקומיים ומרופד בנוצות רכות. נקבת הברבור מטילה בין 4 ל-7 ביצים שעליהן היא דוגרת לבדה במשך כ-36 ימים. בזמן הדגירה, הזכר משוטט בסביבת הקן ותוקף כל מי שמנסה להתקרב לקן. האפרוחים בוקעים בצבע אפור חום ונשארים אפורים עד סוף הקיץ השני לחייהם. הברבורים הצעירים נשארים עם הוריהם לאורך זמן רב. בני הזוג דואגים לכל מחסורם של הגוזלים ומגדלים אותם יחד. הם לומדים לעוף בתמיכת הוריהם רק לאחר שגדלו מעט. ובכן ילדים, בתוך השלבים האלה של הקמת משפחה אצל הברבורים, הם בעצם עושים פעולות שונות. חלק מהפעולות הם עושים ביחד כזוג, חלק מהפעולות עושה הנקבה לבד, וחלק מהפעולות עושה הזכר לבד. בואו ננסה עכשיו למיין את הפעולות האלה ולסדר אותן. קחו לכם דף ועיפרון, וסרטטו טבלה בת 3 עמודות. בכותרת של העמודה הראשונה כתבו ביחד. בכותרת של העמודה השנייה כתבו נקבה. ובכותרת של העמודה השלישית כתבו זכר. עכשיו אני אתן לכם כמה דקות לקרוא שוב את הטקסט ולמיין את הפעולות שעושים הברבורים. כאשר אתם מאתרים פעולה שעושה הנקבה, כתבו אותה בעמודה המתאימה. אם אתם מוצאים פעולה שעושים הברבורים יחד, כתבו אותה בעמודה המתאימה של ביחד. אחר כך נעשה את זה גם אנחנו. מוכנים? בהצלחה!
אוקיי, חזרנו ילדים. בואו עכשיו נמצא ביחד את הפעולות שעושים הברבורים בזמן שהם מקימים משפחה, ונכתוב אותם בטבלה שלנו במקומות המתאימים. אז בואו נתחיל. מה הפעולה הראשונה שזיהיתם ורשמתם? בני הזוג רוקדים את ריקוד החיזור. מעולה. בואו נכתוב את זה בעמודת הביחד. הפעולה הבאה, הם בונים קן. גם את זה הם עושים ביחד. לבניית קן אנחנו נקרא כינון. אתם יכולים לסמן לעצמכם וי במקומות שבהם כתבתם את הפעולה במקום המתאים. אני בטוחה שעשיתם את זה מעולה. בואו נמשיך. הפעולה הבאה, נקבת הברבור מטילה בין 4 ל-7 ביצים. זה משהו שעושה הנקבה בעצמה. אז בעמודה הזו נכתוב הטלת ביצים. ומה קורה אחר כך, ילדים? נכון, היא דוגרת עליהם לבדה. אז גם את זה נכתוב בעמודת הנקבה. ומה קורה בזמן הזה שהנקבה דוגרת על הביצים? הזכר משוטט בסביבת הקן ותוקף כל מי שמנסה להתקרב לקן. איך נוכל לקרוא לפעולה הזאת בקיצור? אני חושבת שאפשר לקרוא לה הגנה על הקן. ונכתוב אותה בעמודה של הזכר. ואחרי זה, אחרי שהגוזלים שלנו כבר בוקים מן הביצים, בני הזוג דואגים לכל מחסורם של הגוזלים ומגדלים אותם יחד. אז את זה נכתוב בעמודה המתאימה של ביחד. גידול ודאגה לגוזלים. מעולה. אז אחרי שאספנו את כל השלבים של הקמת המשפחה, מה אנחנו בעצם יכולים לומר על המשפחתיות של הברבורים ילדים? ובכן, אני חושבת שאפשר לומר שהברבורים הם הורים מאוד מסורים, שדואגים לגוזלים שלהם ומטפחים אותם, והאמת היא שמרבית בעלי הכנף מתנהגים כך. אבל לא כולם. בואו נכיר בעל כנף קצת שונה. הקוקייה. בניגוד לברבורים ולמרבית בעלי הכנף שהם הורים מסורים, הקוקייה מצויצת מתנהגת בצורה יוצא דופן. ובכן ילדים, הקטע על הקוקייה מתחיל במילה בניגוד ומסתיים במילים יוצא דופן. מה לדעתכם יכול להיות יוצא דופן בהתנהגות של הקוקייה? האם יש איזשהו שלב בהקמת המשפחה שהיא עושה אחרת? אולי זה הכינון? אולי גידול הצאצאים? מה לדעתכם היא יכולה לעשות יוצא דופן? בואו נגלה. היא אינה טורחת לבנות קן ולגדל את גוזליה בעצמה. היא מטילה את ביציה בקנים של ציפורים אחרות וסומכת עליהן שיגדלו את הגוזל. בארץ נוהגות הקוקיות להגניב את ביציהן לקנים של עורבים אפורים. ובכן ילדים, שאלנו את עצמנו, מה יכול להיות כל כך שונה ויוצא דופן בהתנהגות של הקוקייה? ועכשיו גילינו. הקוקייה לא בונה קן ולא מגדלת את הגוזלים שלה. איזו מין התנהגות מוזרה זאת? ואיך אפשר להסביר אותה? ובכן ילדים, לא לכל תופעה בטבע מצאנו הסבר. יש תופעות שנשארות ללא הסבר, וזאת אחת מהן. זה באמת דבר תמוע ומוזר.
אז ילדים, למדנו על המשפחתיות של הברבורים ועל המשפחתיות של הקוקייה. ועכשיו ניקח את פרטי המידע האלה ונארגן אותם בטבלה למטרת השוואה. אני רוצה שתיקחו לכם דף ותסרטטו לכם טבלה כמו זו שאתם רואים לפניכם. בכותרות תכתבו את שמותיהם של בעלי הכנף שעליהם אנחנו מדברים, ברבורים וקוקיה. בצד של התבחינים, כלומר המאפיינים שבאמצעותם נבחין בין הברבורים לקוקיה, כתבו לכם את ארבעת השלבים שיש בהקמת משפחה אצל בעלי הכנף. כינון, שזה בעצם בניית הקן, הטלה, דגירה וגידול הצאצאים. אחרי שהכנתם לכם את הטבלה הזו, יש לכם מחסן למטה, ובמחסן כתובים כל הדברים שאתם צריכים להשלים בטבלה. תקראו לכם טוב טוב את כל המשפטים שכתובים במחסן ותחשבו איזה משפט מתאים לכל תא בטבלה. איזה משפט מתאר את הברבורים, איזה את הקוקייה, ואיזה משפט מתאים לכל שלב בהקמת משפחה. מוכנים? בהצלחה!
חזרנו ילדים. והנה הפתרון לטבלה. אני אתן לכם עכשיו כמה שניות לעבור ולבדוק, לסמן לכם וי, איפה שכתבתם את התשובה המתאימה, ואם צריך אפילו אז גם לתקן. אוקיי, מעולה. עכשיו, אחרי שאספנו את הפרטים מתוך הטקסט וארגנו אותם בתוך הטבלה, למטרת השוואה, אנחנו יכולים עכשיו לכתוב לנו איזושהי פסקה מסכמת שמשווה בין ברבורים לקוקייה במשפחתיות שלהם. בפסקה הזו יש מילים שחסרות, והמילים החסרות מופיעות למטה במחסן. אתם צריכים בעצם להשלים את המילים החסרות במקומות המתאימים. איך כדאי לכם לעשות את זה? אני אתן לכם עצה. אני תמיד מציעה לקרוא קודם את כל הקטע מתחילתו ועד סופו. איפה שיש לנו מילה חסרה, אתם יכולים לעשות לעצמכם את הצליל ולחשוב איזו מילה מתאימה במקום המקום החסר. אני ממליצה גם לקרוא קודם את כל המילים שכתובות במחסן ולוודא שאתם יודעים את המשמעות שלהם, ורק אחר כך להתחיל לכתוב את ההשלמה. בואו נעשה דוגמה אחת ביחד ואחר כך תעשו לבד. ניקח רק את המשפט הראשון. האם בונים אם משלהם, ואילו האם אינה בונה כן משלה. התבוננו במחסן וחישבו איזה מילים מתאימות להשלמה. קחו לכם רגע. מעולה. בואו נשלים ביחד. הברבורים בונים כן משלהם, ואילו הקוקיה אינה בונה כן משלה. מעולה. עכשיו אתם תמשיכו לבד. מוכנים? בהצלחה.
אוקיי ילדים, חזרנו. הספקתם להשלים את הפסקה? אני מקווה שכן, ואם לא, לא נורא. נשלים אותה עכשיו ביחד. בואו נקרא אותה מתחילתה ועד סופה, ובכל פעם תעלה המילה החסרה. הברבורים בונים קן משלהם, ואילו הקוקייה אינה בונה קן משלה. נקבת הברבור מטילה את הביצים בקן שלה, בניגוד לקוקייה שנוהגת להטיל את ביציה בקנים של ציפורים אחרות. הקוקייה משאירה גם את פעולת הדגירה לציפורים אחרות, בניגוד לנקבת הברבור שדוגרת בעצמה על הביצים. גם בגידול הצאצאים שונה הקוקייה מן הברבורים. הברבורים מגדלים במסירות את צאצאיהם, לעומת הקוקייה שמשאירה את הגידול והדאגה לצאצאיה לציפור אחרת. מעולה! יופי, אז עכשיו בעצם בעזרת הפסקה הזאת שכתבתם ילדים, הצלחתם לעשות השוואה בין המשפחתיות של הברבורים למשפחתיות של הקוקייה, ולהבין במה בעצם הקוקייה יוצא דופן מברבורים ומשאר בעלי הכנף. אנחנו כבר מתקרבים לסוף השיעור שלנו ילדים. בואו נסיים ונסכם. אז מה למדנו? זוכרים שבהתחלה קראנו רק את הכותרת של הטקסט, ושיערנו באמצעותה את תוכן הטקסט. קראנו את המילים השונות בכותרת, ובעזרתן הצלחנו להבין מה עומד למה אנחנו מצפים לקרוא. לאחר מכן קראנו את הטקסט ואיתרנו פרטי מידע. השווינו ביניהם וארגנו את כל המידע הזה בטבלה. בסוף גם כתבנו פסקה מסכמת שממנה יכלנו להסיק מסקנות. וזהו ילדים, אני מקווה שנהנתם. ולפני שאנחנו ניפרד, אני אתן לכם המלצה קטנה לתרגול שתוכלו לעשות בבית. במקרה ואהבתם את הנושא של השיעור שלנו, אני מאוד אוהבת בעלי חיים, אז תוכלו להיכנס ליחידה הזאת ולהמשיך ללמוד על סוגים שונים של בעלי חיים והמשפחתיות שלהם. אז שלב ראשון אתם נכנסים לגוגל ומחפשים את אתר אופק. אתם בוחרים בתוצאה של אופק יסודי, מקליקים עליה ומגיעים למסך הזה, וכאן אתם מזדהים באמצעות הסיסמה שלכם מתחת לתמונה של הינשוף, בכפתור הזדהות של משרד החינוך. אחרי שהזדהיתם, חפשו את היחידה שנקראת משפחה שכזאת. ולחצו על התמונה המופיעה. שם תוכלו ללמוד על סוגים שונים של בעלי חיים, ולערוך ביניהם השוואה כמו שלמדנו בעזרת טבלה או לכתוב פסקה מסכמת. זהו ילדים, אני נהניתי איתכם מאוד, מקווה שגם אתם נהניתם, ולהתראות בשיעור הבא.